יוסף לחיים. הוי החיים, הגיע הזמן, יש בי להגיד בעיניים פקוחות תודה. כן, רוצצתם אותי, רימיתם אותי ולעגתם לי, התעללתם בי ברשעות בל תאמן, שילמתי ביוקר על מה שעשיתי ועל מה שעשו אחרים. עכשיו, לקראת סופי, השפעתם עליי מענקים וזכויות בנדיבות מדהימה. מותר לי לקום בשעה מאוחרת בבוקר, בלי למהר, תתפלאו, יש לי פנאי מיותר אפילו. יש לי כסף די ויותר, לכל העולה על רוחי, וגם לילדיי כרצוני. אני נהנית ממזון משובח, מאוויר נקי למדי, מדברי אהבה ומשמי שגבו הולך לפניי. יקר מכל אלה השי המפתיע, הבלתי צפוי. נפשי הרקיחה, המצייתת, שפחת התשוקה למצוכן, פיתחה מערכת שרירים חסונה. רק עכשיו למדתי לומר לא ולא גם למי שאוהב. כן, לפעמים אני מאושרת כמעט. לפעמים אני מחזירה את העודף. תודה לכם החיים, גם אם הפניתם לי עורף. בוקר טוב.